האחרון של ליגת ניו בלנס יוצא לדרך, ואנחנו כאן באצטדיון האתלטיקה בהדר יוסף. הקרב הגדול היום הוא בין שתי קופצות הגובה, דניאל פרנקל ומעיין פורמן. יוצאים לדרך. מה אנחנו עושים עם זה שפשוט אין לך מתחרות בארץ? מה לעשות, אני כל הזמן פה לבד לרוץ, רק לספרינט עכשיו יש בת, זה טוב. אבל אני עכשיו עשית מינימום בי לאליפות עולם, ויש עוד תחרויות, אני חושבת שצריך יותר מהר לרוץ. The athletes they're not that good. I think that it's an emergence of good athletes in Israel this year, and you're seeing it in various athletes. Of course, it's difficult for an athlete like me to train here, but I'm making the most of it and training my best. It's not so much who you train with or who you train against, but it's how you prepare for your races and how you go from there. How did you get familiar with Israel? Familiar with Israel through my wife, Danielle. We met in the States, and since then it was just, you know, I wanted to come to Israel, I wanted to be with her, and it's more of a love thing, you know? So the love brought you to Israel, so are you going to, do you think, to be in the national team of Israel? Is it a thought? Oh yeah, it's definitely a thought. I'm in the process of working things out now. As you know, the process works at a certain pace and a certain time, so it's working out, and I'd be honored and it'd be a privilege to represent Israel. עשית להם בית ספר. מה זה משנה אם הוא ראשון? פעם הוא, פעם אני. כולם דוחפים אחד לשני, תורמים אחד לשני, עוזרים אחד לשני. אנחנו בהפועל חולון, זה יותר אגודה שנלחמים על הסמל. אז בתחרויות ליגה כאלה, אז אנחנו יותר באים ולהילחם למען הקבוצה. ונגיד בעוד חודש יש לנו את אליפות ישראל, זה שם אנחנו רואים אריות אחד לאחד. מה הקושי הכי גדול בריצת משוכות? ריצת משוכות, דבר ראשון, זה מקצוע מעניין, מורכב, הוא הרבה יותר קשה מריצת 100 מטר וריצות אחרות. קודם כל בגלל שיש בו עוד אפקט הפחד, שבנוסף לריצת 100 מטר שיש אותו בזינוק, בריצת משוכות יש אותו כל הזמן, ובמיוחד בזינוק. יש איזשהו פחד כזה של איך אני אגיע למשוכה הראשונה, והאם אני אגיע למשוכה הראשונה. הקרב בין דניאל פרנקל למעיין פורמן, איך אתה חוזה אותו היום? אחד הדברים הטובים ביותר לספורטאים בכלל ולענף עצמו, שיש תחרות בין שניים. ברור שדניאל כיום היא על העליונה, תרתי משמע, על מעיין, אבל בספורט כמו בדברים אחרים אי אפשר לדעת. דניאל, 1.84 לשלב כזה של העונה, מה זה אומר? תראי, עכשיו אני לא בתקופה שהגוף מוכן לתחרות. זה ממש לא, זה רחוק משם. אבל קופצים גם כשהגוף לא מוכן לתחרות. זה לא כל כך תקופה לקפוץ עכשיו, אנחנו בעומס. ולתקופה הזאת של העונה זה תוצאה מאוד טובה. אני יודעת שהשיא שלי אמור להיות עוד משהו כמו 4 חודשים מעכשיו, אבל אני בעומס ומרוצה, כל פעם אני מרוצה, זה לא כל פעם, אבל קיצר רציתי 90, זהו. בתכלס המטרה היא להיות בפיק ביולי-אוגוסט, כי זה בעצם אז תחרויות, חוץ מאליפות ישראל, גם אחר כך יוצאים בדרך כלל לתחרויות בחו"ל, כמובן שהמטרה היא להגיע לאליפות העולם, שהיא בכלל בספטמבר, אז צריך למשוך פיק לתקופה מאוד ארוכה, אז זה שעכשיו הגוף עוד לא מוכן לתחרויות, זה דווקא אומר שזה בסדר גמור. עד כאן המחזור השלישי והאחרון של ליגת ניו בלנס מאצטדיון האתלטיקה בהדר יוסף. את המחזור הזה חותמת קופצת הגובה דניאל פרנקל בניצחון.